אהלן, אני הילי, אני בת 27, למדתי מדעי המחשב. מה קורה, חיים שלי? היי. מה את צלמת? סתם, אני מצלמת איזה רעיון, מצאתי משרה שווה בהייטק. מה הייטק? מה לך בלהייטק? ומה רע לך בבית גם? סתם, אני מתגעגעת קצת לעשייה. מה, זה מפריע לך? לא, מה, צריך להפריע לי, פשוט תקבלי את זה. כאילו, אני לא רוצה שתיפגעי, את יודעת, וזה, מדינה, תבואי הביתה בוכה, לא קיבלו אותי. חיים שלי, את יודעת שאני חושב שאת הכי יפה בעולם, לא סתם אני איתך. אבל מה לך ולהייטק? חלומות, זה לאחרי האוכל. יאללה, בואי נאכל משהו. קבי את זה, נו. הייטק. זה נורמלי. לא? לא. תקשיבי, זה בולה. יו, את חושבת? חושבת? עכשיו אני חותמת לך שבזה הוא מוציא את הבת. פחות אני אמת. אני מכירה אותך 30 שנה, זה הכי את. מה קורה? כלום. פשוט יש לי רק 100 שקל מזומן, אז לא... ואשראי? לא, אני לא מסתובבת עם אשראי. אנחנו בחשבון משותף, אז הגישה לכרטיס אשראי רק אצל עומר. מדי פעם הוא כזה מביא לי מזומנים. ככה יש לנו יותר שליטה על ההוצאות. זה נורמלי, לא? תראו, בואו, תראו. תגידו אם זה נראה לכם הגיוני. אני לא מבין, אחי, באמת. זה נראה לך הגיוני, לא יכולה לשחרר אותך לרגע? אנחנו פה באמצע לייב, אחי. שתי בזוגיות, אבין. מה? אתה שבועיים לא יצאת מהבית. יש לך ארטג דבוק לז'קט, בחיית. או! יופי, בדיוק בזמן, יש לנו פה מלא שאלות על מערכת יחסים, על זוגיות. בוא תגיד לי, אחי, איך בעיניך נראית מערכת יחסים תקינה ובריאה? שמע, זה מורכב באמת ממיליון דברים. נראה לי מאוד מאוד חשוב ספייס. כן. היי! לא אכפת לכם שאצטרף, נכון? כן, ברור, מאמי, מה את עושה פה? התגעגעתי, אז באתי. אני לא יכולה שאתה רחוק ממני. מה, אני דואגת לחבר שלי. זה נורמלי, לא? תודה רבה לכל האורחים שיהיה איתנו כאן. אנחנו נהיה כאן מחר בשעה 2, הדוח היומי. טיל, תודה רבה. תודה. רוני, היית מהממת, איזה חמודה. משהו, ואת יודעת, אני לא מרוכזת כל הרעיון. אני חושבת על השרשרת. מאיפה זה? זה היה רון קנאלי. לכבוד? סתם רבנו ונפלתי כזה, והוא תמיד קונה לי מתנות אחרי שאנחנו רבים. מה יש לך פה? סתם, זה מהריב, פשוט נפלתי אחורה. לא משהו רציני. מה? הכל בסדר, באמת. זה ריבים, זה קורה, זה זוגיות. זה נורמלי. לא?